עם תום כינוס רבני הוועדה הבוחרת ולאחר שמיעת כל הרבנים המועמדים שליטה שהציגו את מועמדותם, בחרו בני הוועדה ברב מאיר כהנא שליטה כמועמד הדתי-לאומי לרב האשכנזי לרבנות הראשית לישראל. כלל רבני הוועדה הבוחרת מאחלים לכבוד הרב הצלחה רבה בעשייה תורנית ומתפללים לסייעתא דשמיא. כמו כן, רבני הוועדה הבוחרת מאחלים לרבנים המתמודדים הנוספים שליטה המשך ברכה וסייעתא דשמיא בכל מעשיהם הברוכים. כפי שהכריע יושב ראש הוועדה מורנו הרב יעקב אריאל שליטה, ואם המצב החוקי ישתנה, הוועדה תתכנס שוב לדון בנושא. נשיאות והנהלת הוועדה מודה לכל רבני הוועדה על תמיכתם החשובה בתהליך הכן והיסודי שנערך לשם בחירת המועמד ולכבודה של הרבנות הראשית. ואני מרשה לו...